הגשש העיוור, לספר לכם סוד עליהם? היה לי חבר, עליו השלום, קראו לו אהרון. הוא היה מופיע איתם ביחד, הוא היה מופיע עם אושיק לוי, עם כל העולם היה מופיע. בעל תשובה גדול היה. הוא אמר לי, תקשיב טוב, שלושתם, כולם היו גרושים פעמיים, שלוש, שמונה, 18, כל יום התחתן, זורק. הוא אומר לי, תקשיב טוב, הם היו ברוגז, שלושתם ביחד ברוגז. אמרתי, תגיד, תזיני, מה ברוגז? מה ברוגז? איך הם עושים ביחד מערכונים, צוחקים? אומר לי, גם אני היה קשה לי הקושייה הזאת, שאלתי אותם. תשמעו טוב, רבותיי, תקבלו פלש למוח. שאלתי אותם, תגידי, איך אתם ברוגז ואתם עושים מאוכלים ביחד? אמרו לי, שמע, עבודה זה משהו אחר. ברוך אלוהינו שבראנו לכבודו ובדילנו מן הטמבלים. אין לי מילים אחרות. עבודה זה משהו אחר. הם מסתלבטים ביחד ובתוך הלב אחד רוצה לאכול לשני את הראש. ואתה צוחק על חרדים? אתה צוחק על גדולי תורה, על תלמידי חכמים שיושבים ועוסקים בתורה? אתה מסכן. אין לי מילה אחרת בשבילך. אתה מסכן. רחמי עליך ומתפלל אני עליך שתזכה לתשובה שלמה. שתזכה להכיר את אבא שלך לפני שתכיר את השורשים, אח שלי. כדאי לך להכיר את השורשים שלך לפני שתכיר את השורשים מלמטה. זה נראה לי קצת יותר מסוגנן. להכיר את הקדוש ברוך הוא. להכיר את התורה. להכיר את המצוות כמה הם יפים.